פחות בורר, והוא קשור עם ילדים. שני הנושאים הבאים יהיו קשורים לילדים, אולי הנושא הבא קשור יותר לזקנים מאשר לילדים, אתם כבר תחליטו. סוכריות, יש לנו סוכריה שהיא כמו הטופי למשל, שהיא דבוקה עם הנייר, הנייר דבוק אל הסוכריה, דבוק. צריך, כמו שאומרים, לקלף את הסוכריה. יש סוכריה שהיא רק כמו מעטפת, היא רק עוטפת אותו. ודבר מעניין מאוד ראיתי שגרם לי פליאה, עוד פעם בהערה בשמירת שבת כהלכתה, אומר ככה: לקלף סוכריה, למשל טופי שהיא דביקה, מותר בשבת רק לאלתר, כמו שמותר לקלף קלמנטינה לאלתר, לקלף את הנייר של הסוכריה הדבוקה מותר רק לאלתר. מה זה לאלתר? שאתה הולך לאכול את זה בשעה הקרובה. לקלף נייר, ככה רב אוירבך אומר, לקלף נייר של סוכריה שהוא רק עוטף את הסוכריה, אבל הוא לא דבוק עם הסוכריה, הוא טוען שהדבר הזה מותר, ויש לו ממש רעיון המצאתי. הוא אומר, זה נקרא שהסוכריה נמצאת כאילו בכיס שלך. מה, אתה מכניס את היד לכיס ומוציא סוכריה, מה זה בורר? יש לי עטיפה ויש לי סוכריה בפנים. זה אוכל לצור פסולת, זה פסולת בתוך אוכל. בסדר. כן. אתה מקלף את הסוכריה גם אם היא קשה, וזה לא דבוק, זה עדיין פסולת בתוך אוכל. אתה צודק, לא, אבל הכלל אומר, הכלל הוא שכשאתה לא יכול להגיע לדבר מסוים, כי הוא עטוף, אז זה נקרא, לא שאתה לוקח את הפסולת, זה נקרא שאתה לוקח את האוכל. כי אין לך דרך אחרת להגיע אליו. אז בסוכריה שהיא עטופה לגמרי, זה נקרא שאתה לוקח אוכל מתוך פסולת. אם היא דבוקה, הוא טוען, זה כמו קלמנטינה שהקליפה דבוקה אליה. אם היא לא דבוקה, זה כמו מוצר שנמצא בתוך המגירה. זה ההמצאה שלו. אחר כך הוא עושה עוד חילוק דק, רק תעשו לי טובה, רק תקשיבו לחילוק. הוא אומר, יש לי פה הרבה סוכריות שהן לא דבוקות עם הנייר. הוא אומר, אני חושב שסוכריה אחת שלא דבוקה עם הנייר, זה כמו לפתוח מגירה ולהוציא. אבל אם יש לי פה הרבה סוכריות שלא דבוקות אל הנייר, הסוכריה לא דבוקה לנייר כמו טופי, זה כבר יהיה בורר. עכשיו, הוא לא גילה לנו את הסוד למה הוא אומר ככה, ואני רוצה ברשותכם להעיר בדבריו. ההערה הראשונה, אני מנסה להבין למה הוא מחלק בין סוכריה אחת שהנייר לא דבוק והוא מתיר, לבין הרבה סוכריות שהנייר לא דבוק והוא אוסר, ואני חושב, זה אמרתי לך שאנחנו ננגע באגוזים, מה הסיבה שהאדמור הזקן אומר שאסור לקלוף אגוזים בשבת? מה הסיבה? כולל, גרעינים. העטיפות עצמם יהיו כמו הקליפות שלהם. כן, אז אולי הוא חושש, אולי שיפול איזושהי סוכריה שתצא מאיזה נייר, הרי היא לא מודבקת לנייר, אז היא יכולה להתגלץ בצורה מהירה. ואז הוא מפחד שאתה תוזיז את הניירות שכבר, יש לך הרבה סוכריות. הוא אומר, רק בהרבה סוכריות זה אסור. אני לא יודע, הוא היה חתן של חבדניק, אבל אני לא יודע אם זה הסיבה שלו. מצאתי כל מיני פירושים שניסו להסביר את הדברים שלו, כל אחד יותר קשה מהשני, יכול להיות שזה מה שהוביל אותו. אבל אני רוצה לומר לכם שלעניות דעתי אני חולק על הכל, כאילו בסדר, אני מבין מה שהוא אומר, אבל אני בכלל לא מבין את הגישה הזאת שאומרת שיש הבדל בין סוכריה שהנייר דבוק לבין סוכריה שהנייר לא דבוק. מי גילה לנו רע זה? איפה כתוב בהלכה שיש הבדל בין דבר שהוא עטוף ואני לא יכול להגיע אליו לבין דבר שהוא דבוק ואני לא יכול להגיע אליו? לא מצאנו לזה מקור בהלכה. יש לזה גם בעיה, אין לזה סוף. יש גם ספקטרום של דבוק מאוד, דבוק קצת, דבוק חלקית, בכלל משהו. אז הוא יכול להגיד לך, כל הדבוקים אסורים, כל המקופלים מותרים. אבל אני לא, אני אומר, יש פה רעיון, והרעיון הוא נחמד, אבל לעשות מזה דעת מרעיון קשה לי. לכן לעניות דעתי, מי שמחנך את ילדיו, סוכריה פותחים, ללמד את הילדים, אין בזה שום בעיה, זה קל מאוד. את הסוכריה אתם פותחים אך ורק כשאתם רוצים לאכול. אתם לא פותחים הרבה סוכריות ככה, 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 ככה.
ואין שום בעיה, ואני חושב שזה נכון יהיה גם לסוכריה כזו שהיא מודבקת, וגם לסוכריה שהיא לא מודבקת. יש לי איזה קצת פלפול ארוך, בסימן שין יוטט, בסעיף יוטט, האדמור הזה כן מדבר על דבר מעניין. אני מתאר, אני חושב מאיפה בא לרב אוירבך מה שהוא אומר, אני חושב ממה שכתוב שם בסעיף יוטט, זה לגבי תבשיל שנמצא למטה, ושומן שנמצא על גביו, שם כתוב שאתה צריך להפריד את השומן מהתבשיל, אז תשאיר קצת מהשומן למטה, וההסבר שאולי הרב אוירבך רצה לתת, זה כיוון שהשומן והתבשיל הם דבוקים זה בזה, אז כיוון שכך, אני לא יכול להסיר את כל השומן מלמעלה, הרי בכורה הם לא מורבבים בכלל. זה אחד על גבי דבר, איפה הערבוב, איפה הבורר. אבל הוא כנראה למד שכיוון שיש דבר דבוק בדבר, אז יש פה איסור בורר. יכול להיות שככה הוא למד, ומתוך זה הוא עשה חלוקה, אני עוד מעט נותן זמן לשאלות, ומתוך זה הוא עשה חלוקה, לעניות דעתי זה היה מה שהוביל אותו, ומתוך זה עשה חלוקה בין דבר דבוק לדבר שאינו דבוק, אבל אני חושב שלא חייבים ככה ללמוד את הפשט באותו סעיף. הסיבה ששומן אסור על גבי התבשיל, זה לא בגלל שהם דבוקים זה בזה, אלא בגלל שבאמת בקלות אפשר להגיע לתבשיל ולהוציא אותו, ואם יהיה קצת שומן עליו, לא יקרה שום דבר. אז זה שונה מקלמנטינה שאי אפשר להגיע אליה עד שלא נקלף אותה, וזה שונה ממילון שלא רגילים לאכול אותו בלי שמורידים את הגרעינים שלו. כשיש לך שתי שכבות של מזון, והשכבה העליונה היא שומנית והיא תמיד תצוף למעלה, והשכבה התחתונה היא תבשיל והיא תמיד תישאר למטה, אז יש לך המון דרכים איך להגיע לחלק התחתון גם בלי לעשות בורר. אז למה אנחנו נתיר לך בורר? ואתה יכול להכניס כף מצקת ולהוציא, להוציא דרך הצד, ובאופן כזה שרוב התבשיל לא יהיה בו אפילו טיפת שומן. אם אתה בישלת אותם ביחד, תמיד יהיה לך קצת שומן, ולכן אני לא חושב שמכאן אני יכול ללמוד את ההבדל שבין הסוכריות, ולכן לעניות דעתי, אני מיד נותן זמן, אני רק מסכם את העניין, לעניות דעתי הלכה למעשה, קילוף פתיחת סוכריות בשבת, אך ורק לאלתר, לקראת האכילה, כל הסוכריות, בין הדבוק, בין הלא דבוק, בין שאתה אוכל אחת, בין שאתה אוכל הרבה, לא פותחים סתם ניירות של סוכריות, אלא אם כן הולכים לאכול את זה לאלתר. מי שרוצה על זה לשאול שאלה, אתה היית הראשון? מה למשל